אבל אתה צריך להבין, מה זאת אומרת שיהיה נגד רצוני? למה שיהיה נגד רצוני? מי שולט ברצוני? מה זה רצוני? איך רצוני? מי מחליט? איך מחליט? אם תבין את הממה אתה מפחד, תבין, אני מפחד מזה ש... כאילו, תבין את המנגנון, לא תפחד. אתה מבין מאורפל, יש איזו מציאות, אין לי מושג היא קיימת, לא קיימת, לא יודע מי שולט בה, מה שולט בה, ואני קיים גם כן, אין לי מושג בדיוק איך, ובמקרה אני רוצה שלא יהיה, ואני מפחד שיהיה... כן? אבל אתה לא מבין בדיוק מה, מה בדיוק קורה שם, מי מחליט, לפי מה מחליט, זה בדיוק מה שאני אומר. צריך לחזק את הלבנות. להבין, אם תבין עד הסוף מי קיבל את ההחלטה, מי מקבל, למה מקבל, לא תפחד. אם היית יודע מי מחליט אם הוא יתרוף אותך או לא, אני לא יודע לפחד אלינו. אם היית מבין מה המשמעות של לתרוף אותי, מה זה אומר, למה שהוא יתרוף אותי, מה טוב בזה, מה רע בזה, אז אתה לא יודע לא לפחד, כי אתה מבין את זה בפרספקטיבה אחרת. אוקיי, והאדם מוקסיל... ואדם מוקסיל שמטעה את עצמו סתם, בגלל חוסר שכל וכו'. מה זה וכו'? תמיד שיש וכו', זה אומר שמסתתר מאחור עוד תהליך שלם. כן, האדם מטעה את עצמו בגלל חוסר שכל וכו'. מה הכוונה וכו'? וכו' פירושו שאנחנו מכאן מגיעים, ולמה הוא מטעה את עצמו בגלל חוסר שכל, ולמה אין לו שכל, ולמה יש נפרדות, כי הכל אחד, זה מסתתר בו וכו'. כן, זה לא בגלל חוסר שכל, ולמה חוסר שכל וכו'. כן? ויש על זה פרקים אחרים שמסבירים למה חוסר שכל וכו'. הלאה, כי כנ"ל... כי כנ"ל, אף אחד לא באמת יודע למה הוא מפחד. וניקח לדוגמה... אדם שמפחד להרגיש כאבים, ולכאורה נדמה שהוא כן מבין ממה הוא מפחד, אך לא כך הוא הדבר. כי מי שיתבונן קצת יראה, כי האדם באמת מפחד מכך שהוא ירגיש... כי האדם... לא באמת מפחד. לא, סליחה, כי האדם לא באמת מפחד. אז פה אנחנו לוקחים שנייה, פה אנחנו לוקחים בן אדם שמפחד להרגיש כאבים. הוא אומר, אני מפחד, לא מפחד, שום דבר, הוא לא רוצה להרגיש כאבים. אוקיי, בוא נראה באמת, ואני אומר שהוא לא יודע מה הוא מפחד. אז לא, הוא לא מפחד, הוא לא רוצה להרגיש כאבים. אז לא, הוא לא יודע מה הוא מפחד. אני נראה לך שהוא לא יודע מה הוא מפחד. כן, אז אדם שלא, ולכאורה נדמה שהוא כן מבין ממה הוא מפחד. אך לא כך הוא הדבר. כי? כי מי שיבונה קצת יראה. קצת. קצת, קצת, תתבונן קצת, לא אומר זה, קצת. כן, כי מי שמעין קצת, תראה. כי האדם באמת, כי האדם לא באמת מפחד מכך שהוא ירגיש כאב. אז קודם כל שנייה, כי מי שמעין קצת, תראה שהאדם לא באמת מפחד מכך שהוא ירגיש כאב. אתה לא מפחד מכך שתרגיש כאב. כי? כי מה אכפת לאדם שהגוף שלו ירגיש כאב? והאדם הוא לא סתם משוגע שהוא מפחד בלי סיבה. אלא יש סיבה. מדוע האדם מפחד להרגיש כאב? והיא, משום שאדם לא רוצה להרגיש כאב, ואדם לא מפחד. שנייה, שנייה, שנייה. עכשיו, למה האדם מפחד להרגיש כאב? מה אכפת לך שהגוף שלך סובל? אתה יודע למה אתה לא רוצה להרגיש כאב? למה אתה מפחד להרגיש כאב? בגלל שאתה לא רוצה להרגיש כאב. למה כל זה בכלל לא משנה הכאב? זה משנה שאתה לא רוצה את זה, תמיד יש צורה של מציאות שאני לא רוצה אותה, לכן אני מפחד ממנה, זה בכלל לא משנה הכאב, משנה שאתה לא רוצה את צורת מציאות. פחד נובע מהי רצון, אתה אומר. המציאות בכל אופן תהיה כמו שהיא, אז זה או שאני ארצה אותה או שלא. השאלה למה אני לא רוצה אותה. אז טוב, או למה שאני כן ארצה אותה, זה אותו שאלה. אבל יש מציאות שאני לא רוצה, אני יכולה להוריד אותי מציאות מסוימת, אבל המציאות הזאת אני ממש לא רוצה. זאת אומרת, כן? כן, כאב. אז את ממש סובלת. אני נגיד, תן לי, תשים לי פה לא יודעת מה, דברים קשים, דעת מה שיהיה פה קורים, אין לי בעיה. עד שזה לא מגיע לרמה של, אתה מבין? אז יש דברים שאת סובלת קצת, ויש דברים שאת סובלת הרבה, נכון? ואנחנו פה רוצים לרפא אותך, שתהיה אלוהים ותתרפי. ההרגשה שלי, אליאל, שפשוט הבן אדם לא מבין, הבן אדם בהתחלה תפס מעצמו, חושב שהוא ביג דיל, ואז אם הוא היה מבין כמה הוא אפס באמת, אז אולי היה עבור בכל הצרות. אולי. יש פרספקטיבה. איך תדע? צריך לבדוק. אם תלך עם דן לסוף. כן. אני אומרת שיש פרספקטיבה מסוימת שבאמת יש את המציאות שהיא אינסופית ואנחנו כאלה קטנים, אני אומרת באמת מצד מסוים, ואז להגיד אוקיי, או שאני ארצה את מה שקורה או שאני אלחם כל החיים שלי עד שבמידה מבין שהוא הכל הקטע הוא שאם זה היה האמת, אם כל האמת כולה הייתה מסתכמת בכך שאתה מאוד קטן ואו שתקבל את זה או שתסבול,
אז זה המנחם. אבל זה לא כל האמת, אתה בתוכך תמיד אומר, מבין שלא, אבל יש משהו יותר טוב, לא יכול להיות שבזה זה מסתכם. נכון, אבל זה צעד בדרך להבין שאני רוצה את הכל באמת ולכתחילה. בפשיטות, בפשיטות. אבל כשאדם יבין את זה, אז להבין... כן, אבל אם... לא, עד שהוא לא, עד שזה, תבין את האמת, תחפש. בסדר, זה דרך להגיע לשלמות, אני אומר, אבל בגדול, אם בן אדם היה שם... אי אפשר להגיד לו, תאחז במשהו. לא, לא לאחז, אבל גם לא באופן מסוים תסתכל, כאילו, אתה נלחם עם מציאות שאתה לא יכול להילחם בה, אתה... אבל אתה לא בטוח שאתה לא יכול, אבל אתה לא בטוח שאתה לא יכול, א' כל, ב' כל, יש בתוך אחת תחושה שאתה כן יכול, כי אתה כן יכול. אם היית לא יכול בשלמות. כי אתה כן יכול, כי אם באמת היית רוצה, לא היה שום רע בעולם. כי אתה כן יכול, אתה אלוהים, אתה עושה את זה, אתה לא יכול להגיד לאלוהים, תקשיב, תבין שאתה לא יכול. אבל אני אלוהים, אני לא יכול להבין שאני לא יכול. נכון, אתה יכול, עד שאתה מגיע לזה שאתה רוצה את הכל מלכתחילה. זה היכול הכל. נכון, אבל אתה צריך לברר מה האמת, מי שולט במציאות, מי שולט ברצון שלי, מי שולט, מה שולט, איך זה עובד המנגנון. תבין, לא תסבור. אני שומע לפעמים על הקטע הזה שרואים לבוא משם וזה כאילו, לא, קבל, קח את זה על עצמך, מה שהמציאות רוצה, מתאים לי. עכשיו זה בא ממקום של כפייה, ממקום של... אין כפייה, אתה לא רוצה את זה, מה זאת אומרת, לא רוצה, מה, לא יודע. אם אתה מבין את זה באמת כמו שאתה מבין את הדברים אחרים, זה כמו תעשה דמיון מודרך. זה כמו נגיד לך לדוגמה. זה כמו נגיד תעשה דמיון מודרך. נגיד עכשיו האש שורפת אותך, נגיד לך תחשוב שאתה האש. אבל אני לא האש. מה אני חושב שאני האש? אני לא האש. זה בדיוק מה שאני אמרתי בדיוק לאיזה מישהו. עוד תחשוב שזה לא קורה. מה אתה אומר? שהוא אומר כאילו שהוא רוצה לאהוב מישהו יותר כמו שהוא. אבל אתה לא הוא. איך אתה יכול לאהוב אותו כמו שהוא? נמול לאהוב את עצמו. נמול לאהוב את זה. גם את עצמך אתה לא אם אתה תבין באמת... למה עוקפים משהו? זה, אז אולי. שזה אמר מישהו משהו חכם בפייסבוק, שאמר שאני דן את האנשים לקו זכות. אבל אנחנו נסביר מי יכול לדון לקו זכות, רק מי שמבין למה אנשים עושים את מה שהם עושים. אלוהים יכול לדון אותך לקו זכות. כי הוא לא יכול לבוא לך בתלונות, הוא אלוהים, הוא מגיד זה אתה הפושע. הוא אלוהים, לא יכול להגיד אתה הפושע, זאת אומרת, זה אני עשיתי שהוא יעשה. רק כשאתה מבין שאתה אלוהים, רק אז אתה דן את כולם לקו זכות. של מי הבחירה? סוף השני. שלך. כן, אתה מזפיר את כחר. אבל שנייה, עוד דבר. עכשיו, שנייה. נגיד שאני דן מישהו לקו זכות, כי אני יודע שהכל מאלוהים. בסדר? שאתה אומר דן לקו זכות, מה הכוונה? הכוונה לא שופט אותו לרעה. לא אומר הוא פושע או זה או זה. עכשיו, אבל בנוסף לזה, איך אני עוזר לבן אדם שהוא ידון את עצמו לקו זכות, על ידי זה שאני גורם להבין שהוא אלוהים. ואם הוא יבין שהוא אלוהים, הוא יהיה מעל השיפוטיות של הטוב והרע, אז יהיה לו הכל טוב. כמו שהוא יהיה הכי שיפוט שיש. הוא יכול לראות. לא, מעל השיפוטיות של הטוב והרע הנפרד. אוקיי. אם הוא יכול ככה, הוא יכול גם להגיד. רגע, אז בוא נמשיך. זה האדם לא מפחד. זה מעל השיפוטיות של הטוב והרע. הנפרד. אין לך שיפוטיות, אבל אחרת. זה יכול להיות הכל. כן, זאת אומרת, לא, אמרתי בנפרדות, לא יכול להיות הכל, אבל מעל ה... מה אכפת לי מה קורה איתך בנפרדות? לא, בנפרדות. הלאה, והאדם לא מפחד מהכאב עצמו? איפה זה? 212 למעלה. והאדם הוא לא סתם משוגע שהוא מפחד בלי סיבה, אלא יש סיבה מדוע האדם מפחד להרגיש כאב. והיא משום שהאדם לא רוצה להרגיש כאב. והאדם לא מפחד מהכאב עצמו, אלא האדם מפחד... ולא רוצה שהמציאות תהיה שונה ממה שהוא רוצה. זאת אומרת, זה התנגדות לרצון בעצם. ואדם? ואדם לא מפחד משום דבר כלל. מלבד מהפחד של האדם שרצונו יתמלא. שרצונו? לא יתמלא. אני מפספס את הנאום. כן. כי לאדם לא באמת אכפת, אולי אני לא אוהב. כי לאדם לא באמת אכפת משום דבר, מלבד ממילוי רצונו. לבדתם? בפשיטות. כן. כן. ואמא שמפחדת שלא יקרה שום דבר על הילדים שלה, ושהיא חושבת שבאמת אכפת לה מהילדים שלה, ימים נכנסת לקטגוריה של הטיפשים. למרות שגם בלי זה, רובם ככולם שייכים לקטגוריה זו. רגע, רגע, היום הרגשתי משהו, הבן שלי התקשר אליי, והוא אמר לי שהוא בצבא, ובאמת, עד שהוא לא התקשר... מה, אתה רוצה אישור שהטיפשה? כן, אני רוצה להביא לי, כן, רוצה להגיד... ולא, עלה לי רגיש, בלתי נשאר, אני לא יודעת מאיפה הוא בא, שוואו, איך התחלתי לבחן? התחלתי לדאוג לו ברמה אובססית, כל מה לא חשבתי עליו. השאלה אם חשבת שאת מרחמת עליו, זאת השאלה. אם את מבינה שאת מרחמת על עצמך, אז את חכמה. אם את נגיד הורגים את הילד שלך, את אומרת לא, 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 לא. אם את חושבת שאת מרחמת עליו,
זה אומר שאתה טיפשה. אני לא מרחמת עליו, אני... על עצמך, כאילו, קשה לראות אותו סובל, זה הכל. נכון. בסדר? ולא רוצה לראות עצמי סובל, אם יקרה לו משהו. נכון, נכון. נו, אז מה אני עושה עם זה? חכי. זה פתאום הופיע לי גם, איך, מאיפה זה נחת עליי, הדבר הזה. זה נחת עליי פתאום. איך יש נפרדות, מאיפה זה בא? זהו, אז אני משתגעת מזה, זה נחת עליי פשוט. ומה אני עושה עם זה? עד עכשיו זה מציג. אם תבין עם איפה זה בא, זה לא... זה נפלא. שאלות למה, מה, מו, מי? הנה, אני פה, בגלל זה באתי לפה. טוב, משום? כן, אז למה האמא שחושבת שאכפת לה מהילדים שלה גם היא נכנסת לקטגוריה של הטיפשיים, משום? משום שאותה אם רחמניה, שנדמה לה שמאוד אכפת לה מהילדים שלה, לא באמת אכפת לה מהם כלל. אלא, אבל... לא באמת אכפת לה מהם כלל. כן, לא באמת אכפת לה. אבל כן אכפת לה מעצמה ומהרצון שלה. שהוא לא רוצה שיקרה משהו רע לילדים שלה. והרצון עצמו קיים מסיבות שונות, כגון שהאם חווה את הפגיעה בילדיה, כפגיעה בה וכיוצא בזה. הכל סובב. בעצם אתה אומר שאתה בעצם סוג של קליפה, כאילו מרגישים איזה משהו בכלל, שאומרים, לא, לא אמיתי, אתה ספר על עצמך סיפורים, כאילו, אני אכפת לי מהילדים, מההורים, השכנים, אכפת לך מהרגשות שלך, אכפת לך מזה שלא תחתכו לך את היד, גם זה סוג של ילדים, אכפת לך לא מה... זה אותו דבר, זה אותו דבר. אכפת לך שלא יקרה נגד רצונך, מה אכפת לך מה זה, מה יש לך מה קורה ליד, מה של היד, אתה לא רוצה שלך, שאתה תרגיש רע. והכל סובב? והכל סובב סביב, זה גם, האמת, גם זה הסיבה שבה אנשים מביאים ילדים, זה הכל, מה... שמה הם? לא מביאים? אני רוצה מאוד ילדים, אני רוצה מאוד לסבול, לקום בלילה, לחתל אותם, וזה ציפורי. אז למה מביאים? למה שאני אפשר לדעת? והכל סובב... זאת השאלה. זה סיבה, יש לזה דווקא, זה משמעות. והכל סובב? והכל סובב סביב הרצון של האדם עצמו. שהאדם לא באמת מפחד שיקרה לו משהו מסוים. אלא מהות הפחד היא שאדם מפחד מכך שהמציאות תהיה שונה ממה שהוא רוצה שהיא תהיה. ולא אכפת לאדם תחושת הכאב, ולא אכפת לאדם זה שהוא לא רוצה להרגיש את הכאב. ולא אכפת לאדם תחושת הכאב, אלא... אלא אכפת לאדם זה שהוא לא רוצה להרגיש את הכאב הזה וכיוצא בזה כל פחד אחר. יפה. אז קודם כל, קודם כל אתה לא מפחד משום דבר, מלבד מכך... שיהיה משהו שאתה לא רוצה אותו. מה אתה מפחד? שלא יקרה משהו שאתה לא רוצה אותו. זה כל הסיפור כולו. הדוגמה, כמו שהוא אומר... ואם עוד לא יפחד להגיע, אתה גם טיפש. אם אתה ברצה ודורכים עליך, ואתה רוצה את זה, סבבה. נכון, לדוגמה. חכה. אנחנו מפרקים להבין, הבנה, שכשאתה מפחד למשהו, תבין שאתה מפחד מכך שלא יקרה נגד מה שאתה רוצה. עכשיו כמו שתבין את זה, שלא תגיד, אני מפחד מזה שלא, זה לא מעניין אותי בכלל, אני מפחד שלא יקרה נגד מה שאני רוצה, לא אכפת לי מזה, אכפת לי שלא יקרה נגד מה שאני רוצה. בעצם כל הרגשות שלך נובעות מההתנגדות לרצון. לפי ההתנגדות או ההשלמה. כן. ואם מתבונן? ואם מתבונן האדם אין תוכו, הוא יראה שהוא דווקא כן משוגע שמפחד בלי סיבה. שימו לב, כי קודם כתבתי, הוא לא סתם משוגע שמפחד בלי סיבה. הוא מפחד עם סיבה. הוא מפחד שלא יהיה נגד רצונו. אבל עכשיו אני אומר, אבל אם תתבונן קצת, תראה שאתה כן משוגע שמפחד בלי סיבה. למה? רגע, אלא אם כן. אלא אם כן. יש לאדם את השכל של האחדות, שאז כאשר הוא בתוך הנפרדות, אז ורק... אז ורק אז... אז ורק אז הוא מפחד עם סיבה אמיתית. שהיא גם טובה מאוד, באמת. אז זה הטוב מאוד שדיברנו. כן, זאת אומרת, אלא אם כן אתה בשכל של אחדות, שאתה מבין למה יש רע, ואתה מבין למה יש פחד, ואתה בוחר לפחד כי זה טוב מאוד. אבל זה גם כאילו צומחה. כן. נכון. כל מה שבאתי להגיד, שלא כל מי שמפחד הוא משוגע, אלא כל מי שמפחד ולא מבין למה הוא מפחד. אבל יכול להיות שאתה באחדות, ואתה מבין למה אתה מפחד, כי אתה מבין למה יש נפרדות. שאז מה? שאז אתה מפחד כחכם. טוב, זה מקום אחר לגמרי. אז לפחד כחכם זה הבדל בהרגשה. אז זה טוב מאוד. זה מבחירה... למה זה, עוד פעם, למה זה טוב ולא טוב מאוד? למה המאוד זה עוד פעם מסכים? תראה, זה לא יכול להיות טוב, כי הטוב כבר היה כאן קודם. כשהכל אחד זה כבר טוב. אתה לא יכול להגיד, עכשיו זה נהיה יותר טוב. כאילו, אתה לא יכול להגיד שלפחד זה טוב, או רע זה טוב. כי המושלם היה כבר קיים כבר קודם. עכשיו אתה יכול להגיד, זה נהיה טוב מאוד. השאלה, כשהכל טוב, מי צריך טוב מאוד? זה הכל טוב, אבל זה שאלה אחרת, יש פרק שלם על הנושא של טוב מאוד, אבל בעיקרון, okay. אם אתה מבין את האחדות, אז אתה מפחד עם סיבה אמיתית. כלל האדם,
אבל בן אדם שלא מבין את ה... בן אדם שלא מבין למה יש נפרדות, למה יש רצון, למה יש פחד, למה יש קיום, מי שלא מבין את זה, הוא משוגע שמפחד בלי סיבה. כי על האדם... כי על האדם להסתכל אל תוך הפחד. אל תוך. אל תוך הפחד ואל תוך הדבר שמפחיד אותו. ועל האדם לשאול את עצמו, למה אני מפחד ולמה אני רוצה שהמציאות תהיה בצורה... ולמה אני לא רוצה. למרות שזו אותה משמעות, אבל... ולמה אני לא רוצה שהמציאות תהיה בצורה כלשהי. יפה. כי הכסילים... כי הכסילים הם מנסים לברוח מהפחד. מרגע, תבנו, בן אדם צריך להסתכל לתוך הפחד, תגיד, למה אני לא רוצה את זה? שזה בעצם לשאול, למה אני רוצה את זה ולא דבר אחר? בעצם למה יש לי רצון? כן, זאת השאלה בעצם. בעצם התבוננות פנימית. אם אתה שואל צריך למה אתה לא רוצה, זה שאתה לא רוצה, אתה בעצם רוצה משהו אחר. נכון, למה אני רוצה משהו? למה יש לי רצון? אם יש לך רצון זה. כי הכסילים? כי הכסילים הם מנסים לברוח מהפחד שלהם, אבל הפחד ממשיך לרדוף אחריהם, והפחד אי אפשר לברוח. ומהפחד אי אפשר לברוח. והדרך היחידה של האדם לברוח מהפחד ולברוח מעצמו, היא על ידי זה שהאדם בורח אל תוך הפחד ואל תוך עצמו. נכנס לתוך האש. עד שאין אש. אם אתה רוצה לברוח מהפחד, אתה צריך להיכנס פנימה. אין טריק אחר. מה זה אומר? להיכנס? כתוב, הנה, דיינו. תקרא את זה. רגע, תן לו לקרוא. תקרא, מה? דיינו. דיינו של האדם לא להיות כסיל שמפחד, בלי להבין את שורש הפחד שלו, אלא האדם מסתכל לתוך מעמקי הפחד שלו, ולנסות להגדיר אופן מדויק את הדבר שממנו הוא מפחד, ולהבין למה באמת הוא מפחד ממנו. הבנת מה זה אומר? שאם משהו מפחיד אותך, אתה רוצה לחסל אותו, אתה חייב להסתכל לתוכו. תגיד, מה בדיוק אני מפחד? למה אני מפחד? מה בדיוק אני מפחד? מפחד בלי זה? מפחד בלי זה? מה בדיוק מפחד אותי? ואיך התבונן? ואיך התבונן האדם לתוך הפחד שלו? תשובה. על ידי זה שאדם שואל את עצמו למה אני מפחד מהדבר הזה? ולמה אני לא רוצה את הדבר הזה? וממה באמת אני מפחד? ומה באמת אני לא רוצה שיקרה? ולמה? אני לא רוצה שאני... ולמה? בהקדשה, ולמה אני לא רוצה שאתה עוד יקרה? למה? למה? איזה מערכון השמח. אה? בכל זמן? בכל זמן שאין לאדם מושג, למה הוא לא רוצה שהמציאות תהיה בצורה כלשהי, אז הוא מפחד, מכך שהיא תהיה נגד רצונו. שימו לב, שימו לב. כל זמן שאין לאדם מושג, למה הוא לא רוצה שהמציאות תהיה בצורה כלשהי, אז זה צף. אז הוא מפחד מכך שהיא תהיה נגד רצונו. כל זמן שאתה לא מסוגל להסביר, למה אני לא רוצה להיות אבן, שידריכו עליי, אתה אומר, אני לא רוצה את זה כי אני אסבול. למה אני אסבול? כי אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה שידריכו עליי. כל זמן שאתה לא מסוגל להסביר, למה אתה לא רוצה שידריכו עליך, אתה תפחד מכך שהם ידריכו עליך. זה אז מזכיר לי... אבל... תגיד, מה שרוצה. זה מזכיר לי, כי זה מזכיר לי באמת על רחמים ועל כל מיני דברים כאלה שבן אדם בכל דוגמה אומרת איזה קבצנית או משהו כזה, מישהו כזה שנראה לי שחולה סרטן. אנחנו תמיד, אתה לא יודע לרחם עליו, אתה מזדהה לי איתו, אתה רואה את עצמך במצב הזה, זה כאילו... תקפות שזה יקרה לך. כן. ואף על פי כן, אנחנו צריכים, זה לא עונה לשאלה, אבל למה אתה לא רוצה את זה? לא, לא עונה. סתם אני רואה שהמנגנון... בן אדם מפחד להיות חולה סרטן, כי הוא לא מבין למה הוא לא רוצה להיות חולה סרטן? כי זה עושה לי רע. למה זה עושה לך? כי אתה לא רוצה את זה. אבל למה אתה לא רוצה את זה? אז זה מסתכל בזה שאתה לא יודע מאיפה הרצון מגיע. נכון. נכון, יפה מאוד. יפה, אבל נתקענו. עכשיו לפחות הבנת איפה נתקעת. אתה יודע, לפחות הבנת איפה, מה חוסם אותך, אתה יודע. אתה יודע, אתה מנסה לעשות פעולה מולך, אתה יודע, יש שם משהו שחוסם אותך. אתה יודע לפחות מה חוסם אותך. אוקיי. יש לך גם התחייבות, אם תבין למה אתה רוצה את זה ולא אחרת, לא תפחד. כן. אז מה כתוב, תקרא עוד פעם, וכל זמן. וכל זמן שאין לאדם מושג, למה הוא לא רוצה שהמציאות תהיה בצורה כלשהי, אז הוא מפחד. מכך שהיא תהיה נגד רצונו. אבל? אבל מי שמבין למה הוא מפחד, דהיינו. דהיינו שהוא מבין למה יש לו רצון שהמציאות תהיה כך ולא אחרת. דהיינו, הוא בעצם מבין למה הוא רוצה את זה ולא רוצה דבר אחר. זה בעצם אומר להבין את השורש. מאיפה בא הרצון? כן. חייב, ומי אני? נכון, נכון. הוא לא באמת מפחד מכך שהמציאות תהיה נגד רצונו. ומשום שהוא חווה את הרצון שלו בצורה אחרת, על ידי הבנת שורש הרצון.
כן, ברור. עכשיו, זה אמירה, יכול להיות שהיא לא נכונה, כן? אבל יש פה לפחות אמירה, יש פה לפחות מישהו שטוען טענה. יש פה שהיא גם הגיונית, כי אף אחד לא יכול להגיד שהוא באמת יודע מה הוא מפחד. אני אומר, וואלה, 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 באמת אני לא יודע למה אני מפחד, אולי אם אני אדע, אז הנה, אני מתחייב לבן אדם, אם תבין למה אתה רוצה את זה ולא רוצה אחרת, לא תפחד מזה שיהיה נגד רצונך. התחייבות, 100%. 100% הצלחה. מתחייב, תבדוק. אתה יכול להגיד לזור, בא לי להמשיך לסבול, סבא, אבל סדר. זאת לא שאלה מעניינת פה. אז זאת לא שאלה מעניינת. מה זאת אומרת? שאלה מעניינת, כי באמת, מאיפה מגיע הרצון? אכפת לי אם רוצה... נכון, אני לא אגיד לו, תקשיב, תשאל מאיפה בא הרצון. אני אומר לו, תקשיב, תבדוק למה אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה. זה הוביל אותו לשאלה רגע, למה אני רוצה? למה אני קיים? למה המציאות קיימת? מה קיים? איך קיים? אחד. מה? ככה זה עובד. שרצף? עד, וכאשר האדם מתבונן מתוך הפחד שלו, רגע שנייה, ויש פה בפסקה הקודמת הוא חווה את הרצון שלו בצורה אחרת, אז יש בספר עוד פרקים שמסבירים איזה צורות שונות יש לחוות את הרצון. כאילו אתה אומר אני רוצה משהו, יש כמה צורות שבן אדם יכול לחוות את האני רוצה משהו. אתה יכול לחוות את זה כגוזרים עליי לרצות, אתה יכול לחוות את זה אני רוצה לרצות, אתה יכול לחוות את זה, זה רצון שמישהו אחר רוצה, יכול לחוות כל מיני צורות. אז כתוב פה הוא חווה בצורה אחרת, לא כתוב מה הוא חווה. אבל יש פרקים אחרים שמסבירים איזה סוגי חוויות של הרצון יש. נגיד, אתה יכול להיות שאתה רוצה ולא רוצה בו זמנית, יכול להיות מלא דברים. יכול להיות אין סוף וריאציות. אני אומר רק מה שבאתי להגיד, שבמקומות אחרים בספר יש הרחבה, איזה צורות חוויה של הרצון קיימות. זה בתנאי למשל. יש חוויית רצון כזאת, יש חוויית רצון כזאת. זה בתנאי שאתה מבין את האחדות, או בכלל? ככל שאת מבינה יותר, החוויה שלך משתנה. אתה יודע, אבל יש שאלה. תבין את האחדות, יסדר הכל. למה מתוך אין סוף וריאציות, אנחנו בוחרים דווקא בווריאציה אחת? זה בעצם השאלה. יפה, כן. לא. זה שאלה למה יש נפרדות בצורה כזאת. אז יש שאלה, למה יש בכלל נפרדות? מה יהיה נפרדות? איך יש נפרדות? אחד. אתה? האם יש נפרדות? האם, מה זה? בוא נגיד, נגיד שיש. מה זה? אחד. לא, מה זה? איך? קודם כל, מה זה? רק זה מוביל אותך לזה שלא יכול להיות שזה קיים. זאת אומרת, איך זה? אבל זאת אומרת שזה אחד, אז אין שום שאלה. וכאשר האדם מתבונן לתוך הפחד שלו, הוא מגלה ששורש הפחד הוא בכך שיש לאדם רצון. והרצון...